שלום, היום אנחנו הולכים לשחק את המשחק המגניב הזה ברובלוקס, אז אני מקווה שתהנו. את הקבוצה הכתומה ואנחנו 6 נגד 3 שזה לא טוב, אבל הכל בסדר כי המטרה שלנו היא להיות האחרונים ששורדים ולהרוג את כל שאר הקבוצות. ובינתיים הם יורים עלינו ואנחנו בורחים מהם כי זה... אני מפציץ אותם, תקשיבו, הם לא מצליחים לנשום. אני אפגיז אותם שהם לא יצליחו גם לחיות. יפה, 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 יפה. הפגזתי. טוב, אני מגיע, אני עובר אליהם. אם אני אמות, אני עובר על הקרש. כן. אם אני מת, תגידו להורים שלי שאהבתם. תגידו להורים שלי שאהבתם. פצצה! אני מת? יש כאן האקרית! מה זה? היא הפילה אותי למים בזמן שאני לובש מגן? וואו, סופי, איזה גאונת. אוקיי, אנחנו הולכים לשים מכונת ירייה, מכונת צבע פיינטבול. למה יש כאן? אוי מי גאד, סופי קצת עצבנית. זה לא ככה עובד. אוקיי. אוקיי, שמתי פצצה. אוקיי, פאק, נדפקתי בום. אומייגאד, מצאתי באג. אני פשוט יריתי על הרובה והוא הפגיז אותי לצד השני של העולם. אומייגאד, סופי, אתה פעם לא תודי שאני מצאתי את הבאג הכי טוב במשחק. איזה באג? בבקשה תגיעו ל10 לייקים. אני מצטער שזה בקשה מוגזמת, אבל סליחה, אני רוצה רק 10 לייקים, ואם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות להכל. אני לא יכול לבחור קבוצות, מה זה? כן. אוקיי, אז
זה השאיר לי את אחרת! לא, זה לא. חשבתי שצריך... נו, עכשיו אני יודע! אוקיי, פרפל. לא שמתי. גם אני לא. אני בפרפל. אז תעזרי לנו. חברים בלועזית זה צהוב וסגול. כדי שיהיה לך קטע מגניב. אוקיי, עכשיו אני וסופי אחד נגד השני. אוקיי, הנה סופי התקרבה. יש! שיטון! הרגתי אותה. פיסחתי אותה. סופי איזה נובית. Let's go! Let's go. וואי, הם מפציצים אותי, וואי. בוקס. W בצ'אט! זה אני נגד סופי. סופי משגרת אליי בזוקות, אבל what the fuck יש לי עפה! זה לא תרקת אותי, זה מישהי עפה באוויר הרגה אותי. what the fuck, אני אהבתי... אני הולך לאי. ביי. ביי, אני הולך לאי, ביי, אני הולך לאי כי אתם בוטים ואני לא. בום, ברחתי, בום, הלכתי לאי, בום, אני רץ, בום. איזה קבוצה? יאללה, אדומה. בגלל שבטעות ראו את התמות שלי. אבל זה לי אכפת כי יכולים להרוג אותי. למה? בגלל שעורכי דין, סמים. עכשיו אנחנו סתם מצלמים, אוקיי? עכשיו אנחנו לא צריכים לעשות תוכן, אבל אנחנו יכולים כאילו להראות כאילו כל מיני קטעים שקרים בתוך זה וכאלה. את יכולה לעשות את זה, אבל אני כבר מכין סרטון, יש לי תוכנה שהיא מקליטה את כל המסך שלי ומכינה את הסרטון. אתה יודע מה להקליט? אני לא יודעת. אני מקליט. במה? אבל איך... יש לי אפליקציה. איך מתחילים? תתן לי אחר כך, סבבה? גם אני אשמח. נראה לי פשוט צריך להרוס את הצ'ק פוינטס. כן, צריך. טוב, תראה מה נעשה. את הסיבוב הזה, ואז נראה לי נלך להרוס. איך נלך להרוס? תשלח לי את הסרטון ונעור. אוקיי. אבל אני מעדיף שנעשה את זה מחר כאילו. יש. אני מאוד מאוד משעממת עכשיו. תשלח לי את זה, אני אעשה לך סקיצה, אוקיי? יעבוד, לא יעבוד. סופי, אנחנו מובילים בשיט, נראה לי. אוקיי, אני הופך להיות דרים. אומייגאד דרים. פאק, אני לא דרים. עכשיו אני כן דרים. דרים לשחקן מיינקראפט. למי שלא מכיר הוא נו. אומייגאד, אני עושה להם סניק. אני כל כך מתגנב אליהם. כן. אומייגאד, הנה. בום! ראית את הפיצוץ הזה, סופי? זה היה אני.
אני מפוצץ להם את כל הלמטה, הם לא שמים לב. לא. אני אמסור את השם בדוי. כן, אני יודע. איך הפסדנו? ניצחתי! ניצחנו! הרגנו! הרגתי את כולם! כן, ניצחנו! ייי! רגע, עכשיו אני קולט משהו. אני פוצצתי את הקבוצה, את הסרט.